פוסט את כבר לא שומעים, כן? אז אפשר להגיד... זה לא לשידור, זה לא לשידור. איזה נפסות. סורי, תני לי סיגריה. מאז שנכנסתי לתפקיד ראש ממשלה, לא הצלחתי לגמור חלום. באמצע חלום. טלפון מצלצל. יכלה להיות כריזמטית, שופעת אהבה וחום, אבל הייתה יכולה להיות גם קרה ודי אכזרית לפעמים. יש לי כל כך הרבה צערות אמיתיות, שאינני מוכנה למה היה אילו. גולדה אישרה לי דברים שאני לא אחזור עליהם פעמים. תקרצי לי בעיניים ותחייכי לי. לא מפני שזה נעים לי. אין ברירה. כל התסביכים היהודיים היו בה. זה שקר אם אומרים שלא יכפת אם נהיה רוב או נהיה מיעוט. אנחנו כולנו פלסטינאים. לא, יש לי הפספורט הישן. איזה דבר מטומטם זה. לצערי, היו שסילפו את דמותה. המלכה של העם היהודי, וגם היום. היא לא הבינה את הכאב, את הכעס. כמו שהיא עלתה ביום אחד, כך התקמצנך. היה נורא. אף אחד לא חי. אי אפשר לדעת כאילו מחשבות סולחות במוחה. היא הבינה שזה נגמר.